נמצאת כאן, הסופרת עופרה עופר, שלום לך. שלום. הגיבורה שלך, שירה, שגם היא עברה התעללות מינית מצד אביה, שמה קץ לחייה. נכון. כבר אנחנו יודעים שאין כאן תיאור שהוא אחד לאחד. מה אפשר לך לשרוד את הטראומה, שהיא בסך הכל טראומה מאוד דומה? אני קודם כל רוצה לתקן שהספר הזה היה אמור לצאת לאור בעוד אבי בחייו. למעשה הספר, חתמתי על החוזה זמן רב, כמעט שנה לפני שאבי חלה. מה שאפשר לי לשרוד, ומאפשר לי לשרוד, זה העובדה שאני מדברת. הכתיבה של הספר הזה והדיבור על מה שעברתי, בניגוד לגיבורה שנעתרה לבקשתו של אביה בסיפור ולא פרסמה סיפור שחשף את הסוד הנורא. אבל גם כאן יש הקבלה, כי הסיפור שירה והירושימה, שבו היא חושפת את סיפור ההתעללות, את הסיפור הזה את נתת לא כל כך מזמן לאביך כשעוד היה בחיים. נכון. לקרוא, וביקשת את אישורו לפרסם את זה. נכון. הוא סירב לאפשר לך וקיבלת את הדברים. קצת משונה שהקורבן יבקש מהתוקף אישור לדבר על הטראומה. מאיפה זה בא? המקום הזה בא בדיוק מתוך הפגיעה. הפגיעה של גילוי עריות פוגעת עמוק מאוד בנשמה ומבלבלת ומתעתעת. מכיוון שהתוקף מלמד את המותקפת, את הקורבן שלו, שמשהו לוקח ממנה זו לכאורה נתינה, מה שאבי הסביר לי שהוא עושה את זה למעני, ואני האמנתי לו עד לפני זמן לא רב. עד לפני זמן לא רב? כלומר, גם בבגרותך המשכת ללכת בתחושה שהדבר הנורא הזה שנעשה לך בבית, נעשה לך לטובתך? לטובתי, כדי ללמד אותי. הוא הצליח לשכנע אותי, ולוקח הרבה מאוד זמן כדי לחבר את הידיעה עם ההבנה. דברים ידעתי לאורך שנים רבות, למעשה לא הבנתי את משמעותם האמיתית. ההתעללות בך נמשכה לאורך שנים? היא הייתה אירוע שהצטמצם לתקופה מסוים בהתבגרות שלך? איך זה נראה? תראי, התעללות, אני הייתי מחלקת אותה לנפשית וגופנית. ההתעללות הנפשית התחילה בגיל צעיר מאוד, וזאת הייתה התעללות מינית, אבל נפשית. וההתעללות הגופנית, מה שאני זוכרת, הייתה בסביבות גיל 12 עד 14. כנראה שהיו אירועים רבים יותר שאני לא זוכרת אותם. את זוכרת מה עצר אותה? זה היה איזה גבול שאת יום אחד יכולת לשים, כפי שלפעמים קורבנות מתארים? לא, אני לא זוכרת שידי הייתה בעניין, וזאת בעיה שקורבנות הרבה פעמים לוקחים על עצמם את האשמה. הספר הזה מביא מונולוגים של אנשים בחייה של שירה הגיבורה, שכל פעם במונולוג מנסים לפענח למה היא שמה קץ לחייה באופן כביכול פתאומי, ובעצם עולה מזה תמונה של חיים שבהם לאף אחד אין מושג מה בעצם מתרחש בנפשה ובחייה של הגיבורה. זה משקף את החיים שלך, השנים האלה של התעללות נפשית, אחר כך מינית, התרחשה בתוך סביבה שפשוט לא ראתה, לא היה לה מושג? קודם כל כן, בהחלט. אף אחד לא ידע, ולמעשה התחלתי לדבר על העניין רק בשנות ה-20 לחיי. סיפרתי לכמה חברות, סיפרתי לפסיכולוגית שהייתי אצלה. אבל מעבר לזה, מה שעניין אותי, מעבר לפגיעה ומעבר לסיפור המסוים הזה, לבדוק מה האדם יודע על זולתו. כלומר, לא רק בקונטקסט של התעללות או התעללות מינית? בהחלט, בהחלט. מה שאני מנסה לבדוק בספר הזה, זה עד כמה אנשים יודעים על אחרים, מה אנשים מסוגלים לדעת על זולתם, ולבדוק את האישיות של שירה מתוך פריזמות שונות, סותרות אפילו. חלק מהאנשים אומרים עליה דברים הפוכים זה מזה, וכנראה כולם נכונים. אמירה גם נורא קשה על הזרות, שיכולה להתקיים בתוך משפחה, שהיא כביכול המערכת הכי אינטימית בעולם. עד כמה השתיקה שלך במשך כל כך הרבה שנים נבעה מהעובדה, או מהחשש שהמשפחה שלך לא תוכל להכיל את הדבר הזה בתוכה? אין ספק שבתוך תוכי ידעתי שמה שקרה בדיעבד, אכן קרה בדיעבד, עלול לקרות בהיותי נערה. מה, שיקיעו אותך החוצה? שיוקיעו אותי. יוקיעו ויקיעו? יוקיעו ויקיעו. לאמת יש הרבה כוח, ומי שמוכן להכיר בה, היא מחזקת אותו. אבל מי שמתכחש לאמת נחלש. ולצערי הרב, מי שבחר בקרב בני משפחתי לבחור בלא להאמין באמת, כנראה נחלש מכך. כן, לסיום עופרה, את חושפת את הדברים האלה כשאביך כבר איננו בחיים. ויש פה, את יודעת, אני חושבת על זה שמצד אחד יש פה
כמעט משהו שממשיך להגן עליו, כלומר הוא לא היה צריך לעבור את החשיפה הזאת בעודו בחיים, אבל את ודאי שומעת גם אנשים שאומרים, את חושפת את הדברים כשהוא כבר אינו יכול להגן על עצמו. איך את חשה מול הכפילות הזאת? אני התכוונתי לפרסם את הספר בעודו בחייו, אני לא חששתי מהעימות הזה. אולי אפילו קיוויתי שהוא יקרה. ניסית להתעמת מולו בעבר? בלתי אפשרי, בלתי אפשרי. השיחה שניהלתי איתו הייתה מאוד מכאיבה, מאוד מוזרה, והבנתי שאין שום אפשרות להגיע לדיבור אמיתי ולאינטראקציה של ממש. לסיום, מניסיונך המאוד פרטי, אפשר במקרים האלה שהם באמת אולי הקשים ביותר שאפשר לדבר עליהם בכלל, אפשר לדבר על החלמה או על ריפוי? החלמה, ריפוי, תלוי למה את קוראת החלמה וריפוי. הדיבור על הטראומה, החשיפה שלה עוזר מאוד לדיבור. אי אפשר להחלים מזה, אבל אני משתדלת מאוד שהפגיעה לא תלך לפניי ולכן לא תחסום אותי, ולא תלך מאחוריי ולכן לא תבלום אותי, אבל היא לצידי כל הזמן. עופר עם הספר הזה, שירה וראשים, הרבה תודה לך שבאת. תודה. אנחנו יוצאים לפרסומות ואחר כך נערך כאן שני צלמי פפרצי.